שנה טובה, שנה הבאה. שנהיה מלא מצוות כרימון. אוקיי. החיוך המזויף שלך קצת מרטיט לך את הלחיים. פחות נעים למצלמה. שנהיה לראש ולא לזנב. שנה טובה, שנה הבאה, ואני איזה הולך השיר? 2, 1. בראש השנה, פרחה שושנה. 3 טייקים. קודם הוא צריך להתאמן איזה פעמיים מול המצלמה ולהגיד את המשפט מההתחלה עד הסוף כמו שצריך. שנהיה מלאים ב... קאט! אל תדבר. כן, אל תדבר. לא לדבר. אף פעם. שנהיה מלאים... אני כל פעם נתקע שנהיה מלאים... מלאי אתה יכול להגיד את זה גם לאט, מצוות כאילו. כרימון. שנהיה מלאי מצוות כרימון. בדיוק, גם בקצב הזה. שנהיה מלאי מצוות כרימון. שנהיה לראש ולא לזנב. בראש השנה, פרחה שושנה. היא הייתה מוכנה שנהיה לראש ולא לזנב. תגיד לפני שמתחילים את המשפט. שנהיה מלאי מצוות כרימון. אוקיי, עכשיו בלעדיכם. בראש השנה. עם לשון הוא ביקש. עם לשון. רגע. בסדר? תשיר. שנה טובה, שנה הבאה, אני פניה. שקר כל שנה שנה. שנה טובה. שנה טובה.